טוב, בנות אמהות, אל תלכו לשום מקום, תישארו איתי. יש לי כאן מוצר גאונות. ערכה להסרת שיער, שמגיעה עם ספרי להסרת שיער, וקרם שמעכב את ההתפתחות של השערה. חשוב מאוד למרוח אותו בצורה אטומה. טוב, אחרי שמרחנו את המשחה בצורה אטומה ואחידה, אנחנו מחכים בין 8 ל-10 דקות, ואז אנחנו לוקחים את המגבון ותנועות סיבוביות. על המגבון אתם תוכלו לראות כמו שערות קטנות כאלה, אני לא יודעת אם אתם תראו את זה, אם זה עובר במצלמה. אתם רואים? וזה מעכב את צמחת השיער. שזה הולך טוב, זה גורם לאור להיות רך כמו אור של תינוק. תקשיבו. והכי גם מתאים לנערות בגיל ההתבגרות, כאלה שרק מתחילות עכשיו להוריד שיער מהפנים, מהידיים, מהרגליים. כל שאלה שיש לכם, יש להם שירות לקוחות, יש להם מענה נורא מהיר, ותרכשו ותנסו, ואני מבטיחה לכם שאתם תברכו אותי. מבטיחה לכם.